sorry. Don't believe me. Really? Yeah, I don't like to use that much. There you go. Got a close up of the Fish heads, roly-poly fish heads, eat them up, yuck! לימונים. אבטיחים, פקנים, פיקנים. פקן, היה לנו שטחים, אפרסקים. זה דונמים, אבא שלי, זיכרונו לברכה, 40 דונם של אדמה של אפרסקים. יש אצפיקת כן. ואני לא רואה אחד. לא יודעת. שזה הבאתי אותך לפה. Smile. הלו, דבי, כמו סבא. Ça va bien. לחיים, סבא bien? לחיים. היא חמודה, חבר'ה. You remind me she's a real Michigan. תגידי לה. יאללה. But you... she's... מי? something. בת 80 No, no, no. מינלי. לייזה מינלי? אימא שלה הייתה ליזה ג'ודי מינלי. דארלינג. I know. ג'ודי לייזה מינלי. She's Vincent He- Milleni, his daughter. Minneli's daughter. פליי. Which one was it that you pushed? בסדר, יותר טוב. פעמיים ביום. החזרת אותו בטח. אחורה. Okay. She looks better. She was some weight? little. אבל היא מאושרת. זה פליי. יאללה, תעמדו קרוב. יאללה, בואו נעשה תמונה אגדה. אלי. שנייה, רגע, עשית תמונה. בואי נעלה. אני אעמוד פה. מה? אוי באמת. בואי נעלה. תמונה, איך נקבל את זה? רק אל תעשה לי את הזה. רק אל תעשה לי את זה, אני אעשה לך פאוז ואחר כך תעשה מה שאתה רוצה. אתה קלאמזי, תלך שם להיות איתה. בואי נעלה, נעשה זה נראה תמונה. כמו איזה... אחר כך נחזור עוד פעם, הנה. הנה. כשהתמונה תהיה, אנחנו נעשה. I'm taking movies and stills. Same time. הנה התמונה. There you go. הנה. Take your time now. לוקסית, אפריאט, לא, סופה. זה שלמה אלמוזנינו. זה מוזנינו. כמו ילדים כן, כן. קטנים. איך הם מכירים את עצמם? את? אליסה פרגון, רותי רומרקה. תינוקת. מי זאת העיראקייה הזאת? תמרה. תמרה, מרגלית. למה? זה מרגלית, זה מרגלית אנקורי, כן. וואי, זה חיה או משהו זה שם. מרגלית. לא, זה רומניה, בת דודה של זה. היה תינוקת, הווארואס. הווארואס, שושנה אוחנה, שושנה וקנין, זאת פרסייה. הפרסייה הזאת, שרה מויאל, פהם. איבון, שושן. זאת איבון. איבון, שושן, מזל וקנין. יאללה, עכשיו נאכלת. מה איזה כובע היה לך? שאפו. You guys, oh, you ate, right? We had breakfast already. Shakshuka. We had shakshuka in the morning. I'm sure you'll So never get yummy. shakshuka at Marcy's house, so. What is shakshuka, whatever? It's eggs with hot Spicy. tomato spicy sauce. What is? I feel it, it's fine. Huh? That's one of my What are you doing, Jessica? You like California? I know. Yeah, I know, just use it, I've been using them. It's all the way. You want to stay with Lily? It's not. I don't like it. Let's see. She can't.